שלום לכולם, היום בסרטון אני רוצה להראות לכם כיצד למחוק קבצים ותיקיות עקשנים שמסרבים להימחק. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז ראשית כל בואו נבין למה בכלל אי אפשר למחוק קבצים או תיקיות מסוימים. יכול להיות שהם נמצאים בשימוש על ידי מערכת ההפעלה, או יכול להיות שהם שייכים לאיזושהי תוכנה שעובדת ברקע, או שהם בעצם נעולים על ידי איזושהי תוכנה. עכשיו, באמצעות התוכנה Unlockit אפשר בעצם לשחרר את הנעילה מאותם קבצים, ומה זה בעצם לשחרר? אם הם נעולים על ידי איזושהי תוכנה, אז פשוט לשחרר את הנעילה. אם הם קשורים לאיזושהי תוכנה שרצה ברקע, אז פשוט התוכנה תפסיק את התהליך של אותה תוכנה, ואז יהיה ניתן למחוק אותם. אבל שימו לב שאם אתם לא יודעים על איזה קובץ מדובר או באיזו תיקייה מדובר, אל תמחקו אותם. אז קודם כל צריך להיכנס לאתר הרשמי של אמקו סופטוור, זאת בעצם החברה שפיתחה את התוכנה Unlockit, ומשם להוריד אותה. אני אשים לכם קישור בתיאור של הסרטון, קישור ישיר להורדת התוכנה. בואו נראה, בואו נלחץ כאן על דאונלוד. עכשיו מה שאני הולך בעצם לעשות זה לדמות מצב של איזשהו קובץ שאני רוצה למחוק ואי אפשר למחוק אותו. אני פשוט אפעיל אותו ברקע ואני אנסה למחוק, תראו שלא ניתן למחוק אותו, ואז כשאני אפעיל את התוכנה ואבקש ממנה למחוק אותו, פשוט היא תסגור את התהליך או את התיקייה שפתוחה ברקע, ולאחר מכן היא תאפשר לי למחוק אותו. בסדר, אז בואו נתחיל, בואו נוריד את התוכנה הזאת. דרך אגב, השימוש בתוכנה הזאת הוא על אחריותכם בלבד. אוקיי, אז במסך הראשי אני לוחץ על Next, לאחר מכן על Accept. אוקיי. Typical to Custom. אני בדרך כלל מעדיף לבחור Custom מהסיבה שאם אני אבחר, נגיד, באפשרות Typical, התוכנה תתקין איתה כל מיני תוכנות ואפליקציות נלוות שלא תמיד אנחנו רוצים על המחשב. אז כאן בעצם אני בוחר מה אני כן רוצה, מה אני לא רוצה, ומסמן בהתאם אם אני רוצה להוריד את הפיצ'ר הזה. בואו נוריד אותו למשל, ולאחר מכן אני לוחץ על Next. אינסטל, נחכה שהתהליך יסתיים. אוקיי, לאנץ' אמקו Unlockit, בואו נפעיל את התוכנה, הנה היא עובדת. עכשיו שימו לב שיש לי כאן מספר אפשרויות כמו צ'ק, Unlock, Delete, Export וClear. אני אגש לאפשרות Unlock או Delete. Unlock זה פשוט משחרר נעילה של קבצים או תיקיות שהם נעולים על ידי איזושהי תוכנה, ו-Delete זה פשוט למחוק את אותו קובץ. אז בואו נראה, אני עכשיו ייצור איזושהי תיקיית סתם כזאת ונקרא לה טסט. אוקיי, עכשיו לצורך הדוגמה אני אעתיק לתיקייה הזאת איזשהו קובץ אודיו MP3. בואו נפעיל אותו, ושימו לב שעכשיו השיר מתנגן ברקע, ואם אני ארצה למחוק אותו, בואו נלחץ עליו קליק ימני ומחק, אני פשוט לא יוכל למחוק אותו. רשום לי כאן אין אפשרות להשלים את הפעולה מאחר שהקובץ פתוח בתוכנה VLC Media Player. עכשיו קחו בחשבון שלא תמיד המחשב ירשום לכם עם איזו תוכנה הקובץ פתוח, והוא פשוט ירשום שהוא לא יכול למחוק אותו כי הוא נמצא בשימוש, ובמקרים כאלה מרגישים כמה התוכנה הזאת יעילה. אוקיי, עכשיו אם אני לוחץ על נסה שוב זה לא עוזר ואי אפשר למחוק אותו, אלא אם אני אסגור את התוכנה של המדיה פלייר שבעצם מנגנת את השיר, ולאחר מכן אני אוכל למחוק אותו. אז מה שבעצם עושה התוכנה של Unlockit, היא בעצם עושה זאת עבורי. אם היא רואה שאיזשהו קובץ או תיקייה נמצאים בשימוש על ידי איזושהי תוכנה, או שהם שייכים לאיזשהו תהליך שרץ ברקע, היא פשוט תפסיק את התהליך הזה, או תסגור את התוכנה שפועלת, ולאחר מכן היא תוכל למחוק את הקובץ. אז בואו נראה, בואו נלחץ על Delete. עכשיו אני בעצם אמור להוסיף איזשהו קובץ או תיקייה. שימו לב שאם אני לוחץ כאן על האייקון הזה של הדף, אני פשוט יוכל להוסיף קבצים, ואם אני לוחץ על האייקון של התיקייה, אני פשוט יוכל להוסיף לכאן תיקיות. אז בואו נמחוק בעצם את כל התיקייה. אני פשוט לוחץ כאן, Add Folder, מגיע לשולחן העבודה, בוחר בתיקייה טסט ואישור. עכשיו שימו לב שהתיקייה התווספה כאן לחלון, אני רואה כאן את הפאת, את הנתיב של התיקייה, איכן היא נמצאת, ולאחר מכן אני לוחץ על אוקיי. עכשיו בעצם התוכנה שואלת אותי האם אתה בטוח שאתה רוצה למחוק את התיקייה הזאת, אני לוחץ על יס. וזהו, שימו לב בעצם מה התוכנה עשתה, היא בעצם גם הפסיקה, שימו לב שהנגן של VLC עדיין פתוח ברקע, אבל השיר עצמו לא מתנגן, כלומר היא סיימה את התהליך הזה, ולאחר מכן היא יכלה למחוק את הקובץ ואת התיקייה שבתוכה היה הקובץ. אז זהו חברים, דרך אגב יש לכם כאן את האייקון של Unlock, לחיצה עליו תשחרר את הנעילה שיש על הקובץ, ולאחר שאתם משחררים את הנעילה תוכלו למחוק את הקובץ או לשנות את השם שלו. אך קחו בחשבון שלא בטוח זה יעבוד על כל סוגי הנעילות. וזהו חברים, עד כאן הפעם המדריך הזה, אני מקווה שנהניתם מאוד, אל תשכחו לרשום בתגובות מה דעתכם על המדריך, והאם היה לכם אי פעם קובץ או תיקייה שלא נמחקים, ומה עשיתם עם זה? אז תודה רבה לכולם, ונתראה בסרטון הבא.